בכנות ראש בחרתי להפר את צו ההרחקה, ולא מתוך זלזול בחוק או במשטרה, אלא משום הצו המוסרי שכופה עליי לעמוד כאן ולהטיח בפני רשויות המדינה ובפני החברה הישראלית כולה את גדלו המפלצתי של העוול שקורא לנו את הנשמה. אם כן, לצערה של שפי ידידתי, לא קוראים לה אלדד יניב ולא מני נפתלי, כי היא נעצרה אתמול שוב ברחוב יונתן תל אביב בזמן ההפגנה מול ביתה של השופטת חיות, בטענה שהיא הפרה צו הרחקה, מה שנכון שהיה תלוי נגדה. היום היא הגיעה לבית משפט, לדיון על שחרורה בתנאים מגבילים. אישה לא צעירה, ואמרו שהיא מסכנת את שלום הציבור. השופטת לא אמרה מילה על צו ההרחקה, וזה אחרי, אנחנו יודעים שבית המשפט העליון בשבתו כבג"ץ דיבר על החשיבות של הזכות להפגין, ובית משפט בערכאה נמוכה יותר לא מתייחס לזה. המסקנה המאוד פשוטה שיש זכויות לאוכלוסיות מסוימות ויש זכויות אחרות לאוכלוסיות אחרות. צר לי לא להסכים עם בעל. היא לא נעצרה להפגנה, היא נעצרה כנראה לפרת סדר, לא שאני בעד המעצר שלה, אנחנו מכירים שוטרים. עכשיו שנייה, אתה השוות אותה לאלדד יניב ומני נפתלי, זה להזכירך הפעם, וזה מקרה יחיד, כי אנחנו מבקשים את זה במשטרה, אצל מפגינים חרדים, אצל מפגינים מתנחלים, ובעיקר אצל מפגיני כדורגל. פה המשטרה הלכה צעד לקראתה. אמרה לה, נתנה לה לישון לילה בביתה, ותבואי למחרת בבוקר, תדבר גם על זה. כי ידידיי, מני נפתלי, ידידיך ואלדד יניב גם ישנו לילה. הם היו יכולים ללכת הביתה. המשטרה לא, להם לא הסכימו ללכת הביתה ולבוא מחר, שמו אותם לילה. לא, אני מצטרף למה שארי אמר, אתה יודע, יש גבול, אפשר לשתכתב היסטוריה רחוקה שלא זוכרים אותה, אבל ההיסטוריה של אלדד יניב, שהוא לא מחביביי, לא הוא ולא מני נפתלי, הם בילו לילה במעצר. אז אתה אומר, יש לה פריבילגיה כי היא לא מני נפתלי וזה, לא, יש לה פריבילגיה שהתקשורת לא התעסקה בזה. הרי מה הסיפור פה, קלמן? רגע, בוא נעשה סדר. יש הפגנות מול הבית של מנדלבליט, בא בית משפט עליון אומר, זה חופש הביטוי, זה זכות הצעקה של הציבור, וזה סמלי לעשות את זה בכיכר, ולעשות את זה מול הבית. אבל כשזה מגיע לבית של אסתר חיות, פתאום, לא, הם לא מרשים, הם אומרים, היא פוגעת בזה, הם מרחיקים אותם משם. הנה, אז מה זה כל המאות אנשים נותנים? להפגין 100 מטר משם, כמו במנדלבליט, אותו דבר בדיוק. בוא תשמע סיפור על חופש ההפגנה במדינת ישראל. ביולי 2014 אנחנו הגשנו בקשה להפגין באום אל פחם. למה? כי יש שם מסגד פרוק שממנו יצאו הרוצחים על הר הבית. חודש אחרי חודש, אנחנו פונים למשטרה, מזלזלים בנו, לא, בסוף אומרים לנו, לא תפגינו באום אל פחם. הלכנו לבגץ, עוד חודש, עוד חודשיים היינו שמאלנים, בפיג'מה השופטים היו יוצאים. עד היום, לא נותנים לנו תשובה, דוחים את הדיון. אמרנו אין בעיה, שבוע שעבר הוצאתי הודעה לבגץ. מה, שלוש שנים עודן השבוע? לא, כמה חודשים. שבוע שעבר הוצאתי הודעה לבגץ, רבותה, אני תקדים פתח תקווה, תודה רבה כבודכם בבגץ, אני לא צריך אישור, אנחנו הולכים לאום אל פחם בלי אישור. לחוברים משטרה גם, לחוברים משטרה גם. אדון בן גביר, המשטרה משנה את המדיניות, אנחנו תוך שבוע מארגנים לך סיור, בוא, תגיד לנו מה אתה רוצה, ואנחנו נדבר איתך על הפגנה. אתה תיקח אותי. אז ככה זה חופש הביטוי במדינת ישראל. נוכל בן בבור בדרך, אבל. אם הייתי שמאלני, בגץ בפיג'מות היה יוצא להשנית. אבל אני רוצה לקחת אתכם, אוקיי, להפגנה אתמול, ההפגנה השנייה שהייתה, ההפגנה הגדולה שהייתה ברחובות תל אביב, גם חסמו תנועה וכולי. איך היית מגדיר את המפגינים, ארי, באמת אנשים שמודאגים מאוד ממצב הדמוקרטיה במדינת ישראל? חצי מהם כן, וחצי מהם פשוט רוצים להחליף את השלטון. קשה להם שהם בשלטון. כמו שאני אצטט את ידידי רפי רותם שאתה לא אוהב, שאמרתי לו, חשבתי שאתה כן אוהב, על הכיפה, סליחה, לא התבלבלתי בין השני, עזוב. לא אוהב אותו, סליחה. סליחה, רגע. אצטט אותו ששאלתי אותו, תגיד לי, אמרתי לו איזה יום אחד, תגיד לי, מההפגנות שאתם הולכים איתכם, כמה זה נגד השחיתות? 10%? הוא אמר לי, בקושי 1%. אתמול היו קצת יותר. ראית את ההפגנה, מה אתה לומד ממנה? אני, אנשים שיוצאים לרחוב מפגנים מרגשים אותי. כן? כן. אוקיי. מה, למה מדבר נגד? יצאו 10,000, 20,000, לא משנה כמה. גם שהם צועקים, גם שהם קוראים להם נתניהו, צ'אוצ'סקו וקדאפי? לא, כמה אנשים קראו קדאפי? קראו. אבל לא, אם מישהו 20,000, 20,000 קראו קדאפי? לא, אבל אתה יודע, אם היה הפגנות ימין, ומישהו היה אומר, אני חושב, כמו שהיו דברים כאלה, היו מצמיד... בקדאפי גם היו הרבה צדדים חיוביים. אוקיי, נכון. באמת. עוד לא אמרת את המילה שלה.